ליאור העדן ואני, יורם צוריאל, דיירים בדור טבעון. אנחנו דרים ביחד בדור טבעון 2 את ליאור הכרתי פה בדור טבעון כמעט לפני 2 ומאז אנחנו ביחד. אנחנו מתחילים כל יום את הבוקר שלנו בבריכת השחייה. אחרי זה אנחנו בדרך כלל נפגשים עם חברים למטה בקפיטריה, מדברים קצת, ויש לנו הרבה חברים פה, חברים טובים. יש גם הופעות, ערבי שירה, כל הדברים האלה אנחנו נהנים מהם, אוהבים אותם. דור טבעון זה בית, במובן הרחב של המילה. כשאני נמצא בתל אביב ואני חוזר, אני לא אומר אני נוסע חזרה לדור, אני אומר אני נוסע הביתה. כי פה הבית שלי. וזה בית נפלא, שממש כיף לחיות בו. ואם היום היית מציע לי דיור חינם בתל אביב, באיזשהו מקום, לא הייתי עוזב את דור טבעון בשביל זה. לגור בדור טבעון זה אורח חיים. זה לחיות עם חברים קרובים, עם הרבה חברים. דור טבעון זה הבית הטבעי הכי מתאים לי.